למה? אבל השיר המשמעותי ביותר שכתבתי, שלא שודר בטלוויזיה אלא פעם אחת, וצונזר, זה שיר שכתבתי באינתיפאדה הראשונה, והוא נקרא צלם אדם. אבל אותו לא תוכל לשמוע בשום מקום. לא, אני אשמע לך אותו מיד עכשיו, תראה. בצלם אלוהים ברא אותו, וכל בני האדם רואים בצלם אלוהים כל בני האדם. כל בני האדם רואים בצלם אלוהים. כי כל בני האדם ברואים בצלם אלוהים, בצלם אדם. השיר הזה...